חיים רמון, שלום לך, אני שמח שאתה כאן. שלום לך, לצופים, וגם אני שמח שאתה שם. שמחה גדולה. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת. איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו. אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם. דבר ראשון, אני מבקש לך להתייחס לסרטון שזה אתה ראית. צפית. אני חושב שאלף בית בדמוקרטיה זה כל ערוץ וכל עיתון וכל כתב עת זכאי להביע את עמדותיו כל עוד שהוא איננו עובר על החוק. וכאשר הוא עובר על החוק יש אמצעים לעבור על החוק. אבל לצערי הרב רבים מאלה שמדברים על הדמוקרטיה הם בולשוויקים ואנטי דמוקרטיים במהותם. הם גם מתכוונים, סותמים פיות לכל מי שלא מנסים, לכל מי שאיננו מוצא חן בעיניהם, ואינם מכבדים את הזכות של האחר להביע את דעתו. הם הפוך מאותו מוולטר שאמר, אני לא מקבל את עמדותיך באופן מוחלט, אבל אני אאבק עד טיפה דמי האחרונה, זה תרגום, עד טיפה דמי האחרונה, כדי שתוכל להשמיע את זה. את זה בולשוויקים לא בדיוק מכבדים, וחבל.